ברצוני לברך אתכם לקראת יום העיון שאנחנו נקיים בנושא האומנם צבא שיש לו מדינה, יחסי צבא, חברה, פוליטיקה בצל מלחמת לבנון השנייה ועופרת יצוקה. הכנס הזה הוא בעקבות הופעת הספר שיכולתם לרכוש בחוץ, כפי שראיתי כרגע. שם הספר, צבא שיש לו מדינה, מבט מחודש על יחסי התחום הביטחוני והאזרחי בישראל. סימן שאלה. אוקיי, טוב, לא ננהל עכשיו את הוויכוח. כפי שאתם יודעים, כנראה יהיה ויכוח סוער. היום מי שיודע את ההיסטוריה של המאה ה-20 זה ליל הסכינים הארוכות, אז אני מקווה שפה זה יהיה קצת יותר נינוח. בכל אופן, כאמור, הספר הוא בעריכת גבי שפר שנמצא איתנו, אורן ברק ואמירם אורן. יום העיון נערך מטעם המחלקה לסוציולוגיה, מדעי המדינה ותקשורת של האוניברסיטה הפתוחה וקהיליית הצבא של האגודה הסוציולוגית הישראלית. לפני שאציג את המרצים, אני רוצה לאתגר אותם בכמה שאלות. שאלה הראשונה היא, בכלל, מהו בכלל אותו צבא שעליו מדובר בכותרת? האם זה רק הצבא? האם זו מערכת הביטחון, כולל מוסד, שבק, משטרה, משרד הביטחון, תעשיות ביטחוניות? האם זה כולל את כל הקצינים הבכירים במילואים, הגנרלים בפוליטיקה? אז זוהי שאלה אחת. שאלה שנייה, מהי אותה מדינה שעליה מדובר? האם זו המדינה עד הקו הירוק או גם מעבר לקו הירוק? השאלה השלישית, האם אנחנו ביחסי צבא, מדינה ופוליטיקה דומים למדינות דמוקרטיות מערביות או למדינות מסוג אחר? אולי טורקיה, רוסיה של פוטין, ארגנטינה, אני מקווה לא הונדורס. השאלה הרביעית, האם קיים כבר מצב בישראל שממשלה צריכה במסגרת שיקוליה על מדיניות החוץ והביטחון לשקול את תגובת הצבא, למשל אם היא תחליט על נסיגה מהשטחים? האם ייתכן מצב שהצבא יסרב לבצע את מדיניות הממשלה? בעצם השורה התחתונה שאני שואל בצורה מאוד די בוטה, האם ייתכן משהו כמו פוטש צבאי בישראל? קראתי חלקים של הספר ומופיע שם שוב ושוב, מופיע שם המושג רשת ביטחונית. אני רוצה לשאול, אני אפריקניסט ובאפריקה מושג מאוד מקובל ומושג הרשת, הרזו באפריקה הפרנקופונית. מדובר על רזו פוקה, רזו מיטרה, רזו פסקה, זה מעין רשת של חברות כלכליות, אנשי צבא, אנשי מודיעין, אנשי משטרה, יועצים פוליטיים, שבעקיפין בהרבה מאוד מדינות אפריקניות שלטו הרבה מאוד שנים. האם אתם מתכוונים לרשת כזו? ועוד דבר, בספרות הקלאסית על צבא ופוליטיקה מופיעים כמה וכמה מושגי מפתח שאני רק רוצה להזכיר אותם, אני מניח שהם נשמע עליהם, כגון מיליטריזם, שלטון הקומפלקס הצבאי תעשייתי, ממנו הזהיר הנשיא דווייט אייזנהאואר כשהוא פרש מתפקידו, אליטת העוצמה, זה פאוור אליט, מושג של הסוציולוג רייט מילס שדיבר על משולש העוצמה, בירוקרטיה, הצבא והתעשייה ששולטת בארצות הברית. מושג אחר זה מדינת הקסרקטין, הגריזון סטייט של הרולד לסוול, שעליו הוא הזהיר, ואני מדבר על ארצות הברית, עוד בשנות ה-40. מושג נוסף זה פיקוח אזרחי אובייקטיבי, שטבע סמיואל הנטינגטון, שדיבר על פיקוח אזרחי על הצבא על ידי הפנמת ערכים דמוקרטיים אזרחיים על ידי הנהגת הצבא. אני לא רוצה להרבות יותר, עכשיו כללי המשחק. כל מרצה יש לו 20 דקות. כיאה לנושא, אנחנו נקיים פה סדר ומשמעת צבאיים. מרצה שמגיע ל-20 דקות,
מקבל כרטיס צהוב, מרצה שמגיע ל-25 דקות מקבל כרטיס אדום. ראשון המרצים הוא גבי שפר, ואני רוצה בקצרה, לא כל כך בקצרה, להציג אותו. גבי שפר, פרופסור גבי שפר, מלמד במחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית. הוא שירת במשך שנים רבות במסגרת המילואים בתפקיד בכיר באגף התכנון של צה"ל. היה מנהל הקבוצה הירושלמית לתכנון לאומי במכון ון ליר ומנהל מכון דייוויס ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית. יעץ לראשי הממשלה ולשרים, הרצה באוניברסיטאות רבות בארץ ובחוץ לארץ, כתב וערך ספרים ופרסם מאמרים רבים בכתבי עת חשובים בעולם ובישראל. פרופסור שפר זכה בפרסים כולל פרס נשיא המדינה לביוגרפיה שחיבר על משה שרת ושלושה פרסים של האגודה הישראלית למדעי המדינה על ספרים אחרים שפרסם. גבי, בבקשה. תודה רבה. אם הייתם צריכים ראיה שהצבא שולט בכל, אז הנה היה לכם כאן עם הפתקים האדומים שאתה הראת לנו על פי הנוסחאות של על פי הנוסחאות של הצבא. הדברים שלי, ראשית כן, אני רוצה להציג את העורך השלישי של הספר, שיושב כאן גם כן, אמירם אורן, שכתב שני ספרים על השליטה של מערכת הביטחון והצבא בקרקעות במדינת ישראל, והוא נמצא כאן. אורן ברק לא יכול היה להגיע היום בגלל סיבות משלו. הדברים שלי התמקדו על המישור הכללי של הסוגיה, אני לא כל כך אתייחס על ההתרחשויות בתחום הזה במלחמת לבנון השנייה ועופרת יצוגה, אבל אני חושב שגם שני האירועים האלה מאששים את עיקר הטענות שאנחנו טוענים, אורן ברק ואני וגם חברים אחרים בספר, לא כולם, לא כולם אני מוכרח לומר. אני חושב שאין הרבה חולקים על כך כי הייתה ועדיין יש בעייתיות מרובה מאוד בנושא של הפיקוח החברתי והפוליטי האזרחי על מערכת הביטחון כולה ועל צה"ל. אז הנה כבר יש לך תשובה אחת, בני, שאנחנו מדברים לא רק על צה"ל, אלא אנחנו מדברים על המערכת הביטחונית. ולכן לא מפליא שהסוגיה הזו נדונה בהרחבה על ידי חוקרים אקדמיים ומשקיפים רבים אחרים. רוב החוקרים, כולל כמה מהמשתתפים בדיון היום, טוענים שיש בעיות לא פשוטות בתחום הזה. אבל כי קיימת הפרדה ברורה בין התחום החברתי והפוליטי האזרחי ובין המערכת הביטחונית. אני חושב שסטיוארט כהן הוא אחד מאלה שטוען את הטענה הזו כאן בחבר המרצים. בעיקרו של דבר, לאזרחי ישראל, הם טוענים, אותם אנשים טוענים שלאזרחי ישראל יש השפעה לנעשה בתחום הביטחוני, שהמערכת הפוליטית שולטת במערכות הביטחונית והצבאית, ואת ההחלטות החשובות בענייני ביטחון מקבלים הפוליטיקאים האזרחים. וישנה הסכמה די רחבה בדבר כמה מהסיבות העיקריות לחולשת הפיקוח האזרחי על הצבא. ואני אמנה כמה מהדברים האלה שהם מקובלים על הרבה מאוד אנשים. והם אינם מסודרים כאן לפי איזה סדר של העוצמה, סדר של עדיפות של העוצמה של מערכת הביטחון והצבא. בראש ובראשונה, אני עוד פעם אהיה פרובוקטיבי, מערכיו, התרבות הפוליטית במדינת ישראל היא פגומה מאוד. מדוע היא פגומה מאוד? משום שהתרבות הפוליטית הישראלית איננה מדגישה את הריבונות של האזרחים ושל נציגיהם הפוליטיים, ושמתירה בייחוד לאנשי מערכת הביטחון בעבר ובהווה לומר ולהתנהג כאילו הם הריבון בישראל בתחומים שקשורים לביטחון, אבל לא רק לתחומים שקשורים לביטחון. ואני אזכיר את זה יותר מאוחר. ב', יש זלזול רב, והם במידה רבה הזלזול הזה הוא צודק,
בייחוד המערכת הפוליטית ובייחוד הפוליטיקאים הישראלים. היום הפוליטיקאים הישראלים זה לא צמרת של הפוליטיקאים. ואני מדבר גם על השמאל וגם על הימין. דבר שלישי, ישנה אהדה רבה שהאוכלוסייה היהודית מפגינה עדיין בייחוד כלפי הצבא, ובמדינה מסוימת גם כלפי יחידות אחרות במערכת הביטחון. האהדה הזו נובעת בעיקר מכך שהציבור הישראלי חושש מפני איומים ביטחוניים, אבל בעיקר מנקודת הראות של הביטחון האישי, משפחתי, קבוצתי שלהם, ולאו דווקא מנקודת הראות של מה יקרה לחברה הישראלית או מה יקרה למדינת ישראל כישות חברתית ופוליטית. וישנה אמונה בלתי מבוססת, שהיא גם כן תורמת לביקורת הזו שהזכרתי קודם, האמונה שצה"ל הוא ארגון יעיל שביכולתו הבלתי נדלת לטפל כהלכה בענייני הביטחון ובנושאים חברתיים אחרים. וישנה הבעיה עם החולשה של הרשויות האזרחיות, המפלגות, הכנסת, מערכת בתי המשפט, ברשויות המקומיות, והמדובר בכל התחומים שקשורים לצה"ל ולמערכת הביטחון. ובהקשר הזה חשוב לציין את השליטה המוחלטת של הצבא ושל משרד הביטחון בתקציב הביטחון הישראלי. והדומיננטיות של שירותי הביון הישראלים, אגפי משרד הביטחון וצה"ל בהכנת הערכות ותכנון בתחום הביטחון. התוצאה החשובה לשיחה שלי היום כאן ולספר שאנחנו פרסמנו מנקודת הראות של אורן ברק ושלי היא קיומה של רשת ביטחונית ששולטת למעשה בהרבה מאוד תחומים בישראל ובוודאי שהיא שולטת בתחום הביטחוני על כל היבטיו. מדובר ברשת ביטחונית בלתי פורמלית שעמדותיה כלפי הסכסוך הישראלי-פלסטיני-ערבי אינן קבועות ומשתנות בהתאם לנסיבות בעיקר פוליטיות, ישנם עליות וירידות בגישות שלהם כלפי הפתרון של הסכסוך הזה, אבל לאחרונה הרשת הביטחונית, חברי הרשת הביטחונית הזו יש להם נטייה חזקה לימין, ללאומיות ולמיליטנטיות. ואני עוד אומר משהו בקשר למיליטריזם. הרשת הביטחונית הזו מורכבת מקצינים וממלאי תפקידים במערכות הביטחוניות הרבות, המוסד, השב"כ, התעשיות הצבאיות, הרשות לאנרגיה אטומית, מאנשי מילואים בכל השירותים, מכל השירותים האלה, ומהטייקונים שגם היום יש להם חלק בדברים האלה. הרשת הביטחונית הזו, שהיא רשת בלתי פורמלית, והאנשים שם משתנים, מי שמשתייך אליה, הם הגורם שמקבל החלטות העיקריות בתחום הזה. ויש ראיות רבות לעוצמתה של הרשת הביטחונית הזו. ראשית, אם אנחנו רוצים גם מספרים, אז המספר והתפקידים המוגברים מאוד של אנשי ביטחון לשעבר במערכת הפוליטית הישראלית. מספרם עלה מאוד משנות ה-70 ועד היום בפרלמנט הישראלי, בכנסת הישראלית, והמספרים של הקצינים לשעבר שמשרתים בממשלת ישראל היום הוא ענקי. אין שום מדינה בעולם שמספר הקצינים לשעבר שמשרתים בממשלה הוא כמו המספר של הקצינים במדינת ישראל, אלא במדינות מאוד מסוימות. לרשת הביטחונית הזו יש חלק גדול וחשוב בכלכלה ובתעשייה, בתור מנכ"לים ודירקטורים של חברות ציבוריות ופרטיות, שרבות מהן עוסקות בייצור, ביבוא ובייצור של מוצרי ביטחון למיניהם. גם חלק גדול לא כל תעשיית ההייטק, היא תוצאה של אנשים שעבדו בצבא בתחום הזה. הרשת הביטחונית הזו מעורבת בענייני החברה האזרחית. למשל, תבדקו את מספר מנהלי בתי ספר, בעיקר תיכוניים ומוסדות אחרים שמנהלים אותם אנשי צבא, ותבינו במה מדובר.
המעורבות של הצבא בענייני קרקעות שעמי אורן דיבר עליה, והוא כותב עכשיו את הספר השני שלה. מעורבות רבה במה שמתרחש ברשויות מקומיות, לא רק בממשלה ובכנסת, המספר של הקצינים לשעבר עלה, אלא תלכו לרשויות המקומיות ותראו כמה קצינים לשעבר הם ראשי רשויות המקומיות. הרשת הביטחונית הזו, ואני מכיר את הדברים האלה ממקור ראשון, אני עבדתי 3 שנים עם בן גוריון בשדה בוקר, 3 שנים עבדתי איתו, ואני מכיר את הסיפור הזה. הרשת הזו נוצרה עוד בתקופתו. והרשת הזו נוצרה במכוון, ולא בגלל האופייה המיליטריסטי של הציונות ושל החברה היישובית והישראלית. אני לא חושב שהחברה הישראלית היא מיליטריסטית. אני לא חושב. אני לא ארחיב על זה את הדיבור היום, אבל זו איננה חברה מיליטריסטית. אבל היא חברה מיליטנטית, כאשר ישנם נסיבות שדוחפות אנשים לגלות את המיליטנטיות הזו ולתמוך במיליטנטיות של הצבא ושל מערכת של מערכת הביטחון. אז כמו שאני אמרתי, הרשת הזו קיימת לא לאחרונה, היא קיימת מראשית שנות המדינה. בנוסף, אגב, אפילו לפני קום המדינה, אני מסכים איתך בהגנה, אבל אני לא רציתי לדבר בתקופת היישוב. אני מסכים איתך ב-100%. בנוסף על התמודדות עם מה שהם תפסו קיומים מתמשכים, חיצוניים גם פנימיים על המדינה, המנהיגים האלה והרשת הזו ביקשה להשתמש במגזר הביטחוני, במיוחד בצהל, כדי לקדם את תהליך הקמת המדינה ויצירת האינטגרציה החברתית במדינה. אבל כאשר הם ביקשו להבטיח את האינטרסים המשותפים של מוסדותיהם, שחקנים מתוך המגזר הביטחוני ובייחוד מצהל, הטילו בסופו של דבר צל על המנהיגים האזרחיים. לאחר תקופתו של בן גוריון, ואנחנו יודעים את זה בתקופתו של גולדה, בתקופתו של אשכול, בתקופתו של גולדה ולאחר מכן. ובתור ישות בלתי פורמלית, קולקטיבית, הם הפכו לשחקן בעל השפעה רבה ביותר במדינת ישראל. לפיכך, בניגוד לחוקרים אחרים, אנחנו חושבים שהגבולות בין התחום הביטחוני לתחום האזרחי במדינה, שטושטשו בכוונה מההתחלה, אפשרו לאנשי ביטחון לחדור לתחומים אזרחיים ברורים וליצור בריתות עם שחקנים בעלי השפעה בהם, ובכך להעצים את קשרי הגומלין בין שני התחומים. אין לי שום ספק בכך שהאיומים הביטחוניים הקיומיים האמיתיים או המדומיינים המתמשכים שניצבו וניצבים בפני מדינת ישראל היו גורם חשוב שסייע לשמור על הרשת, לשמר את הרשת הביטחונית הלא פורמלית הזו. זאת בעיקר משום שאיומים מתמשכים כאלה העניקו לגיטימציה למעמדו המיוחס של המגזר הביטחוני בהשוואה לתחומים האזרחים השונים במונחים של מימון, סטטוס חברתי ובעיקר מעורבות משמעותית בתהליכי קביעת המדיניות וקבלת ההחלטות. הרשת הביטחונית הזו זה רשת ביטחונית שמקבלת החלטות. זה הדבר העיקרי. לאור זאת, ניתן לראות בקיומה הרצוף של הרשת הביטחונית גורם מפתח קובע שמונע בין היתר, זה לא הדבר היחידי, אבל מונע בין היתר את היווצרותה של דמוקרטיה אפקטיבית במדינת ישראל. אני חושב שהדמוקרטיה הישראלית היא דמוקרטיה פורמלית בעיקרו של דבר. אבל אני לא מייחס את זה רק לקיומה של רשת הביטחון. אבל רשת הביטחון ומה שהיא עושה בתחומים של קבלת החלטות משפיעה רבות מאוד על טבעה של הדמוקרטיה הישראלית. שהיא דמוקרטיה פורמלית. מה זאת אומרת דמוקרטיה פורמלית? רק בלשון, במשפט אחד. דמוקרטיה פורמלית היא דמוקרטיה שמאפשרת בעיקר לאזרחים להשתתף בבחירות, ובדרך זו לנסות אולי להשפיע על מה שמתרחש. אבל בין בחירות לבחירות, לאזרחים אין השפעה רבה, ובוודאי שאין להם השפעה רבה על מה שמתרחש
בתחום של הביטחון ובתחום של קבלת החלטות וקביעת מדיניות באזרח. אבל אני מוכרח לומר גם שישנה עלייה מסוימת בביקורת הציבורית ובניסיונות של הציבור להתערב בעניינים ביתר אפקטיביות בעניינים של הביטחון במדינת ישראל. למשל, את הקשרים הישירים בין האזרחים ובין משרתים בצבא ואת התלונות שנובעות מכך, וגם כולכם יודעים את ההשפעה אולי של ארבע אמהות, לא בטוח, וגורמים אחרים. וישנה מעורבות יותר גדולה, אני מסכים לכך, של ארגונים חברתיים בתחומים ביטחוניים מסוימים. ישנם ניסיונות של משרד האוצר, שבלתי מוצלחים ברובם להגביר את הפיקוח הכספי על מערכת הביטחון של צה"ל. צה"ל שולט עד היום, ומערכת הביטחון שולטים עד היום בתקציב, כמו שאני אמרתי קודם לכן. כל ההתפתחויות האלה אינן מפחיתות בצורה משמעותית את הדומיננטיות של המערכות הביטחוניות בתהליכי קביעת המדיניות ואת חוסר הפיקוח האזרחי האפקטיבי עליהן. האם הדמוקרטיה הישראלית בסכנה? אני חושב שהיא איננה בסכנה, הדמוקרטיה הפורמלית היא איננה בסכנה. והחברה הישראלית והמערכת הישראלית היא גם לא מיליטריסטית, היא מיליטנטית. אבל באופן כללי לא נראה שהדמוקרטיה הישראלית היא הדמוקרטיה הפורמלית היא בסכנה. אבל במידה רבה, כמו שאני אמרתי לפני דקה, בגלל קיומה של הרשת הביטחונית, אין הרבה סימנים שהחברה האזרחית והמערכת הפוליטית האזרחית התאורה תשתחרר בצורה ברורה לחלוטין מנטל הרשת הביטחונית. דבר שיתרום רבות לכך שהדמוקרטיה הישראלית תהפוך לדמוקרטיה אפקטיבית בטווח הנראה לעין. ולסיכום, במשפט אחד ובמענה לנושא ערב העיון הזה, המצב הוא שהצבא ומערכת הביטחון אינם הבעלים של המדינה. אינם הבעלים, הם לא שולטים על, הם לא, המדינה לא בבעלותם, חוץ מה שהקרקעות, עמי. אבל יכולתם לקבוע מהלכים והתפתחויות רבות, היא מכרעת במדינת ישראל, וכדאי לשים לב לתופעה הזו ולנסות להשפיע על הסיומה. תודה רבה. תודה לגבי שעמד בלוח הזמנים, אפילו פתק צהוב לא שלפתי. ירוק מישהו אומר פה? אוקיי, אוקיי, טוב, אין לי. בכל אופן, הדובר הבא, אני אציג אותו עכשיו, פרופסור אייל בן-ארי, מלמד במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית. הוא חוקר היבטים חברתיים של צה"ל ושל צבא יפן. אני מקווה, דרך אגב, שאתה לא יועץ לענייני קמיקזה של הממשלה. הוא כתב 4 ספרים, ערך 10 נוספים, ומשלים מחקר עם שותפים על אופן הלחימה של כוחות היבשה באינטיפאדת אל-אקצא. בבקשה, אייל, 20 דקות. תודה רבה. שתי הערות מקדימות, נורא קצרות. דבר ראשון, מה שאני מציג היום, אני רוצה להודות לשני אנשים שמוכרים כקומנדו של מדעי ההתנהגות בצבא, ליודית שר ולאריאל ויינר, אבל אני לוקח אחריות מלאה על הדברים, זה לא הם, זה פשוט אינטראקציה יחד איתם. הדבר השני זה שאני אנסה לדבר על דברים שתוקפים את השאלות של יחסי צבא חברה, אבל מכיוון קצת שונה, מכיוון שאני עוסק איתו עם עדנה לומסקי פדר קרוב כבר לאיזה 15, אולי כמעט 20 שנה, וזה בעצם ניסיון לקרוא מה שמתרחש בתוך הצבא, אבל עם איזשהו קשר למערכת החברתית, לאו דווקא במובן הפוליטי הצר של העניין, של תקציבים או קבלת החלטות וכן הלאה. הדבר שאני רוצה לדבר עליו הוא המעבר או הקונטרסט או ההשוואה בין מלחמת לבנון השנייה
ומה שהתרחש בעזה בינואר השנה, מבצע עופרת יצוקה. הנרטיב הרגיל, הייתי אומר, או המקובל בארץ, הוא שעופרת יצוקה הייתה איזושהי חוויה מתקנת למה שהתרחש בלבנון השנייה. אבל מה שאני רוצה לעשות זה להסתכל על הנרטיב הזה או ההסבר הזה בהקשר רחב יותר. ובמובן הזה, מה שאני הולך להציג היום זה לא מבוסס על מחקר, זה יותר איזשהו ניסיון, הייתי אומר, להבין קונספטואלית מה התרחש כאן. והצורה שבה אני רוצה לגשת אל זה, זה לטעון שאי אפשר להבין מה שמתרחש אצלנו, בצבא הישראלי, בצהל, מבלי להבין שינויים הייתי אומר שהצבאות של המדינות המתועשות עוברות ב-20 שנה האחרונות, מעל סוף המלחמה הקרה. אי אפשר לנתק את הדברים, בגלל שאנחנו לומדים מהם, הם לומדים מאיתנו, יש לנו תנאים חברתיים ופוליטיים דומים במובן מסוים, וכן הלאה. כשאני מסתכל על הספרות, ואני עושה את זה בצורה פשוטה, אולי פשטנית, ישנם שלושה הסברי על. במדעי החברה היום נורא אוהבים את המילה נרטיב, אז מדי פעם אני אשתמש במילה נרטיב. יש שלושה נרטיבים בשביל להסביר את השינוי שחל בעולם או בעולמות המלחמה ועולמות הצבא. הנרטיב הראשון או הסיפור הראשון הוא מה שהאמריקאים קוראים The Revolution in Military Affairs, המהפכה בנושאים צבאיים, ושם המודל טען, זה מודל מיושן שהיה, הייתי אומר, מאוד דומיננטי בשנות ה-90, שהמלחמה העתידית תהיה מרוחקת, מבוססת טכנולוגיה, מדויקת וכן הלאה. ויש בזה גרעין של אמת, אבל זה לא תופס לגמרי. ופה נכנס הנרטיב השני, שגנרל בריטי בשם רופרט סמית, שנשוי אגב לאינלם בית אל מקריית גת, אבל זה סיפור רכילותי. פשוט אני גדלתי בקריית גד יחד עם אילנה. רופרט סמית קורא לזה War Amongst the People, או אם אני אגיד את זה בצורה עוד פעם פשוטה יחסית, הפנים של המלחמה העתידית הם בעצם פנים של מלחמה מתחת לרמה של מדינות. לא בין מדינות, אלא בין מדינות לקבוצות שהן קטנות יותר ממדינה. כל מיני סוגים של התקוממויות, מלחמות אזרחיות וכן הלאה. הנרטיב השלישי הוא נרטיב שבעיקר אנחנו מוצאים אותו במסגרת הסוציולוגיה. זה נרטיב שמדבר על הצבא הפוסט-מודרני. המעבר מהצבא המודרני, הגדול, הענק, שמבוסס על צבא חובה וכן הלאה, לצבא של מתנדבים, מקצועני, הייתי אומר מקצועי או מקצועני? מקצועי של יחסית קטן, שפתוח יותר לחברה. מה שמשותף לשלושת הנרטיבים האלה, אלו שתי הנחות שמאוד חשובות, שאני רוצה בעצם להעמיד אותן בסימן שאלה. שלושת המודלים מבוססות על הנחה של התפתחות לינארית, מטיפוס אחד לטיפוס חדש. וההנחה היא שאי אפשר בעצם לעשות רגרסיה מהטיפוס החדש לטיפוס הישן, מהמלחמה, מהצבא הפוסט-מודרני לצבא המודרני, מהמלחמה, הייתי אומר, התת-מדינית לצבא הבין-מדינתית. ישנה עמדה בסימן שאלה של ההנחות האלה, ואחד המושגים המאוד חשובים שהחלו לפתח במסגרת המרינס, כוחות הנחתים בארצות הברית, אבל היום זה איזשהו קונספט רחב יותר, זה לדבר על מלחמות היברידיות. למה הכוונה? לא הכוונה שאנחנו מציעים עוד איזשהו מושג, שמלחמות היום יש בהם אלמנטים של מלחמה קונבנציונלית, מלחמה תת-מדינתית ומלחמה עם טכנולוגיה מפותחת. אולי הדוגמה היא הדוגמה של מלחמת לבנון השנייה. ובמובן מסוים, הניסיון של החמאס להעתיק חלק מצורות הלחימה של החיזבאללה. המושגים שמשתמשים על מנת לאפיין את החיזבאללה, תופסים חלק מההיברידיות הזאת,
קומבינציה של אמצעים קונבנציונליים, הייטקים ותת מדינתיים. ישנו מישהו, איזשהו קצין בצבא הישראלי, שפעם דיברתי איתו, והוא אומר, תחשוב על החיזבאללה כחטיבה של כוחות מיוחדים של הצבא האיראני. מצד אחד, עם כל מיני שימוש בנשק מדויק, אנטי-טנקי, נגד מטוסים, נגד ספינות וכן הלאה. אבל מצד שני, החיזבאללה גם יש לו מאפיינים מאוד חזקים של התקוממות. שהחיילים בעצם נסוגים לתוך האוכלוסייה האזרחית. כלומר, יש להם קיום כאיזושהי צבא קונבנציונלי עם חלוקת תפקידים ודרגות וכן הלאה, אבל הם גם יש לו מאפיינים של התקוממות. זאת המלחמה, היית אומר, ההיברידית. חלק מההסברים, ואני לא נכנס פה לכל הביקורות שהופנו כלפי הצבא שלנו אחרי מלחמת לבנון השנייה, חלק מהביקורות כלפי הצבא התמקדו בכך שאנחנו בעצם לא הבנו את ההקשר שבו אנחנו צריכים להילחם כנגד אויב שיכול להשתמש במגוון גדול מאוד של מאמצים מהקונבנציונלי דרך ההתקוממות עד להייטקי כנגדנו. הייתי אומר, הצורה שבה מלחמת לבנון השנייה התקבלה בציבור הישראלי הרחב, הייתה, עוד פעם אני אומר את זה אולי בצורה קצת פשטנית, כאיזשהו סוג של כישלון. בעקבות מלחמת לבנון השנייה, נשמעו כל מיני קולות, הן בתוך הצבא והן מחוץ לצבא, שהייתי מגדיר אותם כמין נוסטלגיה לצהל הישן, לצהל שאולי אנחנו נכנה אותו צהל המודרניסטי, לצבא מסודר, מאורגן, עם חלוקת תפקידים, עם תהליכי תכנון מסודרים, בלי כל מיני פיתוחים של שפה, עם חלוקה מאוד ברורה בין הספרה הצבאית והספרה האזרחית, אם תרצו איזושהי כמיהה או נוסטלגיה, לצהל אולי של מלחמת 67 ו-73. והנה פרץ המבצע שאנחנו מכנים אותו עופרת יצוקה, ובמבט ראשון, הצבא הישראלי אפשר לראות את חלק גדול מהפעילות שלו כפעילות שבאמת חזרה לדגש, הייתי אומר, הקונבנציונלי הזה. כוח אש גדול, תמרון בצורה מוגבלת, אבל איזשהו אלמנטים של תמרון, שיתוף פעולה בין חיל הים, חיל האוויר וכוחות היבשה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל מה שאני רוצה להציע לכם, זה שבמבט שני, אנחנו רואים גם במלחמת לבנון, וגם השנייה, וגם במבצע עופרת יצוקה, עוד מימד של מה שאפשר לכנות קונפליקטים היברידיים. כשאני התחלתי לחשוב על השינויים הארגונים שהצבא הישראלי עבר ב, הייתי אומר, 15, אולי 20 שנה האחרונות, הוא עבר שינויים בכוחות הלוחמים, ללא ספק. אבל אני חושב שאם אנחנו מתמקדים רק בפן הזה, אנחנו מפספסים משהו. ואני רוצה להציע לכם שיש ארבעה תחומים, אני אדבר רק על שלושה מהם, ארבעה תחומים שבהם חל איזשהו גידול מאוד משמעותי מבחינת הצבא הישראלי. הדבר הראשון שאני לא אדבר עליו היום, זה הגידול, העצמה של פיקוד העורף. אני שם אותו בצד, פשוט אין לי מספיק זמן. אבל שלושת הדברים שאני רוצה לדבר עליהם, זה הגידול המספרי ומבחינת העוצמה בדובר צהל, בפרקליטות הצבאית הראשית, ובמה שאפשר לכנות קצינים הומניטריים. עכשיו, למה אני מדבר על שלושת הדברים האלה? כי אני רוצה לטעון, עוד פעם, לא בצורה כזאת מפתיעה, שכל ההקשר של הלחימה שלנו, של הצבא הישראלי, השתנה כמו שהוא השתנה בכל הקונפליקטים שהצבאות של הדמוקרטיות המתועשות נלחמים בהם. למה הכוונה? הדבר הראשון, זה שצבאות היום נמצאים תחת פיקוח. כמה זמן יש לי עוד, בני? 10 דקות. 100%, אני אעמוד בזמן. דבר ראשון,
הצבאות היום של הדמוקרטיות המתועשות נמצאות תחת פיקוח של גורמים פוליטיים, של תקשורת מקומית, לאומית, בינלאומית, של כל מיני תנועות וארגונים חוץ מדינתיים, אם זה Human Rights Watch, Amnesty International, ארגוני זכויות אדם מקומיים, הצלב האדום, האום וכן הלאה. וזה במסגרת הזאת שהפעילות, הפעילויות של צבאות בעצם נמצאים תחת פיקוח או תחת הראייה של גורמים מבחוץ, הייתי רוצה להדגיש שלושה דברים. יש יותר, אבל שלושה אני אדגיש פה. דבר ראשון, דבר שמדברים עליו הרבה, מלחמות היום הן מלחמות במדיה ולא פחות מאשר מלחמות בשטח. זה בלט מאוד, אולי לשלילה במלחמת לבנון השנייה, אבל עוד יותר במסגרת עופרת יצוקה, שהצבא, חלק מהלחימה שלו, נערכה, הייתי אומר, בזירה של המדיה. וזה אני מקשר כמובן לגידול המשמעותי ביותר של דובר צה"ל, של המשרדים או הכוחות של דובר צה"ל. אנחנו ראינו קצינים שמופיעים באלג'זירה וברשתות ערביות. אנחנו ראינו דוגמאות שונות, למשל, של הצבא הפעיל בלוגרים לצד הישראלי. עוד פעם, זה דיווחים שאני מקבל מהעיתונות, אין לי שום ידע פנימי. דובר צה"ל שם סרטים של הפצצות מדויקות ביוטיוב. עוד פעם, כחלק מהצורה שבה הצבא מגייס את ההסברים שלו למה שמתרחש. אז הדגש הראשון שהייתי שם, הדבר הראשון שהייתי שם דגש עליו, זה מלחמות במדיה. התהליך השני, יש אומרים תהליך מסוכן, אבל אני מוכן לדבר עליו, הוא תהליך הולך וגובר של משפטיזציה של המלחמות היום. ופה אני ממש מקשר את זה לגידול הארגוני של הפרקליט הצבאי הראשי, ובמיוחד המחלקה לדין בינלאומי. קוראים לזה לפעמים דבלה, אני לא יודע, בעברית זה נשמע כמו דביל, אבל זה לא... המחלקה לדין בינלאומי. עוד פעם, אין לי ידע פנימי, לפי דיווחים של העיתונות, ב-20 שנה האחרונות, מספר הקצינים בדבלה גדל מ-5 למשהו כמו 35, תוך מספר מאוד קצר של שנים. הדגש על המשפטיזציה קשור, הייתי אומר, לשני אלמנטים שחשובים מבחינתנו. האלמנט הראשון הוא האלמנט של המדיה, הנקודה הראשונה. אם אנחנו רוצים לשכנע בזירה של המדיה, של התקשורת הבינלאומית, אנחנו צריכים לשכנע שאנחנו פועלים על פי דין בינלאומי. אבל יש גם חשש גדול מאוד של חלק מהמפקדים בתוך הצבא, שמה יאשימו אותם בפשעי מלחמה. יביאו אותם להג או לכל מיני בתי משפט אחרים, לספרד וכן הלאה. זה חלק מהמערכה שהצבא הישראלי מנהל היום. לכן יש ייעוץ משפטי לפני כל מבצע. היה ייעוץ שליווה את מבצע עופרת יצוקה, לפעמים באופן קבוע ברמה של אוגדות, לפעמים גם ברמה של חטיבות, לפי העיתונות לפחות. אבל הצבא הישראלי עשה מאמץ, עוד פעם, זה ניתן, אפשר להתווכח עם המאמץ הספיק וכן הלאה, לתת, הייתי אומר, מספר מסרים לפלסטינים בזמן המלחמה, גם כדי לעמוד באמות המידה של המשפט הבינלאומי. למשל, היו טלפונים ו-SMS'ים למשפחות פלסטיניות שהם יצאו מהבתים שלהם, כיוון שהצבא הישראלי, כיוון שצהל נכנס לאזורים האלה. בחלק מהמקומות, כמו במלחמות קודמות, הטילו כל מיני מכתבים או דפי נייר שמסבירים את הדברים הללו. אז זה, הייתי אומר, השינוי הארגוני השני. השינוי השלישי הוא הקמה במלחמת לבנון השנייה של מרכז לתאום הומניטרי, ובמסגרת מבצע עופרת יצוקה לגיוס של 15 קצינים הומניטריים, שהם היו בעצם אחראים על ליווי של הכוחות בשטח, ובעצם דחיפה, אתם רואים איך השפה שלי בעברית היא מושפעת מהצבא, דחיפה של
אוכל או מזון, טיפול רפואי וכן הלאה, לאזורים שונים פלסטינים. עוד פעם, הדגש, אם תרצו, ההומניטרי, ויש ביקורות על הצבא שהוא לא עשה מספיק בנושא הזה, קשורים למלחמה במדיה. אנחנו צריכים להיראות ולהתאפס כאילו אנחנו הומניטריים, או שאנחנו באמת הומניטריים, אבל גם ישנה ציפייה רחבה יותר בכל העולם שהצבאות של הדמוקרטיות המתועסות, שהצבאות יתנהגו על פי אמות מידה הומניטריים כלפי האוכלוסיות האזרחיות שבהן הם פועלים. זה סיפור משכנע יותר או משכנע פחות, לא יודע. אבל אני רוצה להוסיף את הנקודה האחרונה שלי. שאנחנו חוזרים למבצע עופרת יצוקה, אני חושב שאחד הדברים המעניינים זה השימוש, הייתי אומר, האינטנסיבי ביותר בכוח אש על ידי צהל. כוח אש של כוחות היבשה, כוחות כמובן חיל האוויר, ובמידה רבה גם חיל הים. הסבר אחד שהוא מופיע בתקשורת לשימוש בכוח אש היה בעצם שמירה על הכוחות שלנו, שמירה על החיים של החיילים שלנו, שזה מוצדק כמובן בפני עצמו. זה ההסבר שיש במדיה, שאפשר לראות אותו. אני רוצה לטעון שהשימוש, לפחות לשם ויכוח, זה שהשימוש באמצעים האלה של כוח אש קונבנציונלי מאוד, מאוד חזק, הייתי אומר, החלק הקונבנציונלי של הצבא הישראלי נועד גם להתאפס כחלק מהנרטיב שהצבא, והייתי משער גם הפוליטיקאים, רצו להעביר לסביבה. מדוע? להראות בעצם בצורה של הפעלה הזאת שהצבא שלנו הוא יכול, הוא חוזר, הייתי אומר, לדימויים שהיו לו בעבר, הן בתכנון ובהכנה ובאימונים לקראת עופרת יצוקה, הן בצורה שבה כוח האש הופעל, אפשר לסמוך על צהל כמו שאפשר היה לסמוך עליו באוויר, בעבר, לא באוויר. דן חלוץ אולי אומר באוויר, אוקיי? בעבר. כלומר, מה שאני מנסה לומר זה אם אנחנו מבינים שהמלחמות היום הן מלחמות היברידיות שכוללות אלמנטים קונבנציונליים, הייתי אומר מסורתיים של צבאות, אבל גם את כל הפן של המדיה והדגש ההומניטרי והמשפטיזציה וכן הלאה, צריך לתפוס את זה כמכלול אחד. ואז כל פעולה שהיא קונבנציונלית, יש לה משמעות מבחינת המדיה, יש לה משמעות מבחינה משפטית, ויש לה משמעות מבחינת הפעילות ההומניטרית. ובזה אני רוצה לסגור ולקשר את הדברים שלי בעצם לשאלה הרחבה שלנו על האומנם צבא שיש לו מדינה. והייתי רוצה או לשאול שאלה או לטעון טענה, והיא שאם אנחנו מבינים שהצבא שלנו הוא צבא כמו כל ארגון, צבא אדפטיבי, שבעצם מסתגל לסביבה שלו בצורה, הייתי אומר, די מוצלחת, אנחנו רואים איך הצבא שינה חלק מה, הייתי אומר, המבנים הארגוניים הפנימיים שלו בשביל להגיב לסביבה, אבל בצורה הזאת הוא ממשיך, אני רוצה לשאול את השאלה, האם בצורה הזאת הוא ממשיך בעצם את הדומיננטיות שלו בזירה של קבלת החלטות. הוא בעצם אומר לפוליטיקאים, אנחנו יכולים להילחם בצורה מוצלחת גם במלחמות ההיברידיות האלה, עם כל המגבלות החדשות שמוטלות עלינו, ועדיין להיות צבא שזוכה ללגיטימציה הן בתוך מדינת ישראל והן בקרב מדינות רבות בחוץ. תודה רבה. התבקשתי לבקש מהיושבים על המדרגות לשבת איפה שאפשר.
בכל אופן, אני רואה שא' המשטר הצבאי פועל, כולם עומדים בזמן. הדובר הבא שלנו הוא פרופסור סטיוארט כהן. פרופסור כהן מלמד במחלקה למדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן. הוא גם עמית מחקר בכיר במרכז בגין סדק למחקרים אסטרטגיים. הספר האחרון שלו, Israel and its Army, From Cohesion to Confusion, התפרסם לאחרונה בהוצאת ראוטלג'. סטיוארט גם ידוע לאנשי האוניברסיטה הפתוחה כמי שפיתח את הקורס על היסטוריה דיפלומטית. הוא גם כתב ספר על המשטר בבריטניה במסגרת הקורס על משטרים דמוקרטיים. והנושא שלו היום הוא איך ניתן להגן על צה"ל מפני החברה הישראלית. בבקשה. תודה רבה. בני, אתה הזכרת לי באמת לפני כל כך הרבה שנים, אני כבר בכל אופן. זלמן שזר, שהוא היה הנשיא השלישי של מדינת ישראל, אני חושב, הוא היה ידוע כאדם שמאוד אהב את מה שביידיש נקרא ברייטל. זאת אומרת, זה עמוד מאיפה שהחזן מתפלל בבית הכנסת, כמו דוכן, דוכן הנאומים. ושזר, אני שמעתי אותו פעם, הוא קם לדבר, הוא אמר, לפני שאני מתחיל לדמיין, אני הייתי רוצה להגיד כמה דברים. וזה המצב שלי, ברשותך, אדוני יושב הראש. קודם כל, הייתי רוצה להגיד לכבודה של אכסניה, באמת, תודה רבה לפרופסור לוי, פרופסור נויברג, על ההזמנה. לברך את חתני השמחה, גבי, אורן ואמירם, על הוצאת הספר. ובמיוחד, אני הייתי גם רוצה להודות לקהל שבא ביום כזה לשמוע דבר שהוא אולי נשמע קצת מצחיק, אבל לפי דעתי הוא די חשוב. יחסים בין חברות לבין סיבותיהם זה אחד הנושאים הוותיקים ביותר שישנם בהגות המדינית, אחד הנושאים החשובים ביותר. מאז, במיוחד מאז קום המדינה הלאומית, והסוציולוג הנודע צ'רלס טילי אפיין את היחסים האלו בין חברות וציבותיהם למעשה כיחסים של עסקה, כך ואתם. הציבור נותן למדינה משאבים, משאבי אנוש, משאבים חומריים, שבאמצעותם המדינה יכולה להילחם, ותמורת ההון והדם, המדינה מעניקה לציבור זכויות אזרחיות, זכויות חברתיות, זכויות פוליטיות. הייתי רוצה להציע באמת שהיחסים קצת יותר מורכבים, ואני חושב שהם מושתתים על משוואה שבנויה על שתי מערכות של ציפיות הדדיות. ולמען הקיצור, אני רשמתי אותם בצורה מאוד טלגרפית, כי אני רוצה להתקדם באמת לנושא ישראלי, אבל זאת תהיה התשתית. נתחיל אולי עם ציפיות של הצבא, מהחברה האזרחית וגם מהדרג המדיני. אני חושב שהציפייה הראשונה זה קודם כל הכוונה. מה אנחנו עושים פה? למה לנו ללחם? מהי המטרה המדינית של, של הפעולה הצבאית? דרישה, הציפייה השנייה של הצבא כלפי החברה זה משאבים. משאבים חומריים, משאבי אנוש, וגם גיבוי, תמיכה. אם אנחנו עושים, אנחנו עושים עבודה מאוד מלוכלכת, רוצים גיבוי. הדבר השלישי, אל תמיד אותנו, החיילים, במצב שבו אולי נצטרך להרהר אפילו בסרבנות מטעם מצפון. לכבד את כבודו של החייל וגם דרך אגב. מצד שני, אני חושב שכמובן גם לחברה יש ציפיות מהצבא שהן די מגבילות. קודם כל, שהצבא יעשה את המלאכה כמו שצריך, ביצוע המשימה. ב', אנחנו מוכנים לספק את המשאבים,
אבל תבזבזו אותם. תעשו את זה ביעילות. במיוחד לא חיי אדם. ולזה אני אחזור עוד מעט. שזה המשאב היקר ביותר כמובן. ודבר שלישי, עושים שהצבא גם יהיה נאמן. עכשיו, לפי דעתי זה הדבר המעניין ביותר, ועל זה אני הייתי רוצה לתקף חצי דקה. הרי לנאמנות יש כמה פירושים כאן. ברובד הפשוט ביותר, הפירוש של נאמנות זה שהגולם הזה לא יקום על יוצרו. הרי אנחנו מפקידים אמצעי לחימה, אלימות, אדירים בידי קבוצה של אנשים, ומי ערב לנו שמחר בבוקר לא יקום איזה מחט של שריון, יחתר את הכנסת בטנקים. הונדורס, מישהו יזכר. אבל זה הרובד הפשוט. אני חושב שברובד העמוק יותר, בפרט במדינות דמוקרטיות, הדרישה לנאמנות, הציפייה לנאמנות, היא קצת יותר מורכבת. אנחנו רוצים גם שהצבא יתנהג בהתאם לנורמות שהן אזרחיות. רוצים שהמפקדים יהיו קצין וגם ג'נטלמן. שלא יביישו אותנו. אותנו, החברה האזרחית. גם כאשר הם עושים את העבודה המלוך רכב, מכאן בעצם הציפייה שנתנהג בהתאם לערכים וגם לכללים משפטיים. עכשיו, נדמה לי שבמשך הדורות, אפילו במדינה חדשה כמו מדינה ישראל, גם שאין להם מסורת, וגם ליהודים כמובן אין מסורת צבאית, הרי 2000 שנה איזה יהודי יתעסק בצבא? זה מלאכה של עשיו. כן, יעקב הוא איש תם, הוא יושב אוהלים, לא מצוין. אבל במשך הדורות אני חושב שפיתחנו מין כללי משחק שמאפשר שיח בין שני צדדי המשוואה הזאת. אנחנו מכירים שיש תחומים שהם בעלי שליטה אוטונומיה אזרחית, תחומים שהם באוטונומיה צבאית, ואיפה שיש מתח ביניהם, ותמיד יש מתח מסוים ביניהם, אז יש כללי משחק. פיקוח, למשל, דובר כאן, גם על ידי. אנחנו יודעים מה צריך להיות הפיקוח. אם אכן יש פיקוח, לא פיקוח, אנחנו יכולים לבקח. אבל אנחנו יודעים מה הם הנורמות, ובהתאם לכך, מיליטריזם. כן? אנחנו יודעים שבעצם אנחנו לא רוצים שהחברה תהיה מיליטריסטית. ולכן יש כאן מגבלות מסוימות. אנחנו יודעים מה נעשה, איך הצבא צריך להתנהג וכן הלאה. ופיתחנו את זה. אבל כל זה היה קיים, וכאן אני למדתי הרבה מהמצאתו של אייל כרגע, כל זה היה קיים ואפשרי, בכללים האלו פעלו למעשה בשני תנאים. תנאי אחד, כל זמן שהנורמות החברתיות היו ברורות, ובית, שהמלחמות שבהם הצבא היה מעורב היו, בוא נגיד, קונבנציונליות. צבא מול צבא. עכשיו, היום אנחנו במצב שהוא משתנה. א', הנורמות החברתיות משתנות בקצב מהיר מאוד, בית, וכפי שנאמר, וצדיקים מלאכתם נעשה על ידי אחרים, אני לא צדיק, אבל כאן למדנו הרבה, אנחנו במצב של מלחמות היברידיות. גם זה וגם זה. יש גם מלחמות ישנות וגם מלחמות חדשות, כאשר מה שמאפיין את המלחמות החדשות, כמובן זה הטשטוש בין לוחמים ובלתי לוחמים, דבר שמקשה מאוד על קביעת נורמות של התנהגות ושמירה באמת על דיני מלחמה כפי שהם פותחו במצבים שהם היו, שהיינו בגילים להם, דבר שמאוד מאוד מקשה על העניין. לכן אנחנו, אני חושב, נמצאים במצב של טשטוש גבולות, כאשר הביטוי המעשי לטשטוש, אני קורא לזה קודם כל הכפפה, כפי שנאמר גם על ידי פרופסור שפר וגם גבי וגם על ידי פרופסור בן ארי. יש כאן בהחלט חדירה הולכת וגוברת באמצעות סוכנים שידועים לכולנו, העיתונות, קבוצות של הורים, מערכת המשפטית. יש חדירה הולכת וגוברת של החברה האזרחית שמתחזקת לתוך תחומי הצבא, שדובר חיובי ביותר דרך אגב, חיובי ביותר. קודם כל, בניינים שהם קשורים לכבוד האדם, במיוחד לכבוד האישה, נגד הפרדה מינית ונגד השימוש לרע של המשאב הנשי. מעמד האישה בצבא, משפט אליס מילה וכן הלאה, לא זוכים להפרות.
גם בתחום הכלכלי, לגבי תנאי שירות, חוק מילואים, הפיקוח שאתה דיברת עליו, אין ספק שבסופו של התנאי הפנסיה של אנשי קבע, הם יושבו גם למה שקיים בדרג אזרחי, השקיפות הנדרשת יותר ויותר מאנשי הצבא, ועדות חקירה וכן הלאה וכן הלאה. כל זה אני קורא החפפה, שהוא דבר חיובי. אלא מה? נדמה לי שבגלל שהנורמות משתנות והגבולות אינם ברורים יותר, לא בתחום הצבאי, לא בתחום החברתי, יש מקומות שבהם כבר ניתן לראות סימנים, אני חושב שהסימנים האלו ילכו ויעשו יותר בהירים עם השנים, אם ניתן לחזות קדימה, לא של החפפה, אלא של מה שאני קורא השגת גבול. כלומר, שתחום שנחשב פעם לאוטונומיה צבאית, היא לא תהיה ככה יותר. התחום הזה כבר יהיה פתוח גם הוא לחדירה אזרחית. למשל, בשביל הורים לדרוש את תנאי השירות של ילדיהם, כן, המושג, שילד של הבנים, של הבנות, שתנאי השירות יהיו הונמים ושירות יתירויים וכן הלאה וכן הלאה, זה בסדר כמור. שתנאים, שההורים ידרשו שהמיקום של הבסיס, איפה שהילדים נשרתים, הוא לא טוב בגלל שהוא בטווח של קסאמים, זה כבר השגת כפול. זה תחום פרופסיונלי של הצבא. שהעיתונות תדרוש שקיפות, בסדר גמור. שהעיתונות תקבע סדר יום של פעולה צבאית, ותשפיע אם כן על מהלכים שהם צבאיים, זה כבר נראה לי שזה השגת גבול. קבוצות לחץ שיתערבו בצבא עד גבול מסוים, זה בסדר גמור, במיוחד בעניינים בינו לבינן, זה בסדר גמור. אבל שקבוצות לחץ, זה לא חשוב אם זה דתיים, וזה לא חשוב מקבוצות של התיישבות, זה פעם זה היה נחל, והיום זה מתנחלים, וזה לא חשוב אם זה קבוצות לחץ. שקבוצות הלחץ ידרשו שהצבא יתאים את עצמו, את המערכות שלו, בהתאים לנורמות של הקבוצה הספציפית הזאת, זה נראה לי כבר כהשגה כמון. שמערכת המשפטית, שמענו, שמערכת המשפטית, תעמוד על כך שלפני הפעולה תהיה הדרכה, שלאחר הפעולה תהיה גם חקירה, תחקיר, בסדר גמור. אבל הצמיד עורך דין במהלך הפעולה, זה כבר נראה לי כהשגת גבול, וכך נאמר דרך אגב בדוח וינוגרד על ידי פרופסור גביזון, שהיא גם אמרה שלמעשה התוצאה של הצמדת עורך הדין, זה ענף הדין הבינלאומי, זה כבר לא מחלקה. זה ענף דין בינלאומי, שהצמדת עורך דין מטעם ענף הדין הבינלאומי בתוך היחידות, זה כבר מעביר את האחריות הפיקודית מהמפקד הפרופסיונלי למשפטן. זה דבר שהוא אנטי פרופסיונלי במובהק, והוא לא טוב לצבא. אם כן, אני חושב שיש לנו מצב של מהחרפה להשגת גבול. דרך אגב, דבר שאני מציין כאן, זה לא רק כהן כתב על זה, אלא גם כן זה דבר שהוא נחשב גם שקורה ומסירים אותך גם בצבאות אחרים. אני מציין חוקר אחד בשם מוטו שהוא כותב, האם בצבא האנגלי יש גם כן, is the British Army encircled by the lawyers? כן, זה למעשה מוכותר ידי. So what? אז מה? מהם התוצאות של המצב הזה של השגת גבול? כאן אני חושב שניתן לזהות כמה וכמה אסכולות. אסכולה אחד, ובאמת מיכאל מימיני וגבריאל משמני, יושב כאן גם פרופסור בן ארי וגם פרופסור יגיד לוי, הם העירו את עינינו לגבי אחד התוצאות של התערבות היתר הזאת של השגת הגבול, שהצבא בעצם הופך להיות אתר לקידום סדר יום חברתי למיקוח של קבוצות מול הצבא, מיקוח גם בין קבוצות ובין עצמם, שמשתמשים בצבא כזירה למעשה לקידום אינטרסים, אינטרסים שלהם. זו תוצאה אחת שהיא מעניינת, ונשאיר את זה כאן. יש גם תוצאה שנייה. הופיעה לפני שנה וחצי, בהוצאת מערכות. מאמר מטעם
אלוף משנה מאיר פינקל, שהוא גם דוקטור, הוא גם קצין גבוה במזי במשהו, מאמר טוב מאוד, שבו, למה הוא טוב מאוד? הוא מצטט הרבה את סטיוארט כהן, אז זה בוודאי מלומד ומלומד מצויה. כן? שבו הוא מדבר, השפעת החברה על הדוקטרינה ועל התרבות של צהל. ומה שפינקל אומר, והוא מתייחס בפרט למה שקרה במלחמת לבנון השנייה, ההסבר שלו להססנות של הצבא במלחמת לבנון השנייה, אם תרצו זה האשמה מטעם הצבא, הנה, החברה השמה. החברה באה בדרישות כלפי הצבא, שהצבא, אף צבא בעולם לא יכול לעמוד בהם, במיוחד הדרישה אפס נפגעים. כל חיילינו חזרו בשלום. זאת הדרישה הבסיסית של החברה. אין צבא שיכול לעמוד בזה. שהצבא יהיה הומני. צבא שהומני הוא לא נלחם. עכשיו, בסדר, זאת תזה. אבל לכאורה יש פעם סתירה. כי למרות כל הניסיונות ששמענו מאיר, אס-אמסים וטלפונים ופמפלטים, ואני לא יודע, אין ספק שבמבצע עופרת יצוקה, ואולי גם לפני זה, אז יגיד, כתב הרבה, באינתיפאדה השנייה, הצבא הישראלי התגלה כצבא שבאמת פועל בכוח. יש כאלו שאומרים אפילו בכוח יתר, ברוטלי. הוא לא צמחוני. כלומר, הייתי מצפה לכך שאם באמת הלחץ החברתי הוא כל כך חזק, והנה, כל מדבר על חדירה והשגת גבול והחלפה, אז הצבא באמת יהיה כמו פינקל. אבל זה לא קורה. באמת, מספר הרוגים בצד השני. לא בצד השני, בצד השני. גם באינתיפאדה הראשונה, כספית אמר, ביום הראשון, בספטמבר 2000, כן, פוף, מיליון כדורי. כן? או בעופרת יצוקה. מספר הקורבנות הוא אדיר. אז מה קורה כאן? לכאורה כאן יש סתירה. אז באמת, פרופסור לוי, יגיד לוי, יש לו הסבר אחד, פרסם בסוציולוגיה, שאני לא מקבל, אם יורשה לי, הייתי רוצה להציע הסבר אחר. נדמה לי שדווקא הלחץ החברתי על הצבא הוא גורם לצבא, הוא לא משתק את הצבא, הוא גורם, להפך, הוא גורם לצבא לפעול ביתר עוצמה דווקא על מנת להימנע בביקורת מהציבור. אם הציבור דורש אפס נפגעים, יש דרך אחד להשיג את אפס נפגעים. להשתמש באש מנגד, באותו כוח אש, מרחוק, להציף את השטח, לא לקרב את החיילים שלנו לעמדות שבהם יש סכנה לחייהם, ודווקא להשתמש בכוח נגד הצד שכנגד. הראשון שעמד על כך, היה שם פרופסור בשם רייסמן ב-1997, הוא פרופסור לתורת המשפט באוניברסיטת ייל, שחקר את הנושא של כפר קנה במבצע ענבי זעם. שאירוע שהיו הרבה דברים שהם דומים למה שקרה בעופרת יצוקה. מתקן של האום, שלתוכו ברחו אזרחים מדרום לבנון, באמצע מהלך צבאי, ושמתוכו ירו כוחות אויב, אז היה חיזבאללה, על כוחות צהל. צהל יכול היה להשתיק את האש על ידי זה שהוא מקרב חיילים למתקן, אבל זה היה מסכן את החיילים, ולכן צהל השתמש באש, שכתוצאה ממנו נהרגו 136 אזרחים. ושאל, מה קרה פה? התשובה של רייסמן הייתה מאוד פשוטה. דמוקרטיה, צבא של דמוקרטיה, שעומד בפני לחץ להביא אפס נפגעים, יהיה חייב בסופו של דבר להשתמש בכוח עצום, לא חשוב מה המחיר כלפי הצד שכנגד. זה קרה לאמריקאים בפלוג'ה לאחר מכן, לבריטים בפולס רואו באירלנד,
היום לשני הצבאות האלו, גם לבריטים וגם לאמריקאים ואפגניסטן. ולא רק זה, זה גם קורה בתחומים אחרים. עוד מחקר שנעשה בתחום אחר לגמרי. ארגונים לא צבאיים. משו והס בודקים את הקורלציה בין הגידול בנטייה חדשה לתבוע גינקולוגים על רשלנות רפואית לבין מספר הניתוחים הקיסריים בלידה. קורלציה מאוד ברורה. מה הרופא אומר? אני רוצה להסתבך. על הסיבה הקטנה ביותר, התערבות אלימה על ידי ניתוח קיסרי. זאת אומרת, התנהגות ארגונית, תגובה ארגונית לביקורת, היא למעשה הפעלת יתר של כוח. בית המשפט אומר, עשו נוהל שכן, זה לא אומר שהצבא מפסיק לבדוף אחרי מבוקשים. הוא משתמש באלימות יתר. הוא לא משתמש בשכן, הוא הולך ישר על הבית. וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, למה זה... למה זה לא... מה הסכנה כאן? הסכנה כאן היא סכנה לכולנו, וכאן אני מסכים עם פרופסור שפל לגבי המיליטנטיות. פעם הייתה אמרה, עם בונה צבא, בונה עם. באותו היגיון, עם שהורס צבא, הורס עם. אותה ברוטליות גם יכולה לחדור אלינו, והיא כבר חודרת אלינו. אמרנו להפסיק את המצב הזה, אני חושב שדרושה אמנה חדשה. אמנה חדשה לפעמים בתנאים שבאמת של תשטוש ושל נזילות, הכללים הישנים לא פועלים, חייבים כללים חדשים. כמו בדת ומדינה, כן? אז ההסכמים הישנים של 47 לא פועלים, אז צריכים אמנה חדשה, כמו גביזון ורב מידן וכן הלאה, עדיין זה לא יתפשל, אבל זה יתפשל. הבריטים כבר ראו את זה וכבר מתחילים לכתוב למיליטרי קוונט, אני מציע שאנחנו נעשה אותו דבר. עכשיו, אני לא יכול לפרט מה דיוק יהיה מיליטרי קוונט, אבל אני מסיים בכך שיש כאן כמה כללים שאני מציע שכן ניקח בחשבון. מצד אחד, בהחלט, החרפת ההתנהגות הצבאית היא ביקורת אזרחית, אין ספק שזה כלל ראשון, והוראות פתיחה באש וכן הלאה, זה ברור שכאן חייבים להקפיד על זה. אבל מצד שני, הכרה ביחודה המקצועי של הספירה הצבאית, המקצוע, זה גם מקצוע דרך אגב, המקצוע הזה הוא מיוחד, וחייבים להכיר בו כמיוחד. וכמה שאנחנו נרצה שהצבא יפעל בצורה הומנית, יש גבולות למה שאנחנו יכולים לדרוש ממישהו שעושה עבודה שביסודה היא תמאה, הריגת נפש, הוא עושה בזה ברישיון, אבל בכל אופן הוא עורב, יש גבול לכמה שאנחנו רוצים, שאנחנו יכולים ורשאים לדרוש ממנו להתנהג כמונו, אזרחים. זה זן אחר. זה כלל ראשון. וכלל האחרון, לתת, אני כתב, מתן עדיפות לשיקולים תרויי תפקיד, לעומת שיקולים מבוססי מעמד. יש, זה בי בסמכויות התערבות. אנחנו נוטים יותר ויותר לתת זכויות של התערבות לאנשים על בסיס הסטטוס שלהם. הורים שכולים. אבא של חייל חטוף. מישהו יזכה, ארבע אמהות. ביותם בעלי סטטוס מיוחד, לכם יש להם זכות להתערב. נדמה לי שיש כאן משהו שעובר גבול מסוים. לא מי שיושב בשטחים ולא מי ש... הוא יושב והוא בתקם ולא... זאת אומרת, אני לא משחק, אני משחק. זה לא הסטטוס שקובע, אלא תפקיד. מישהו שהוא בעל תפקיד מסוים, בין שזה משפטי, הוא כן יכול להתרד שוב עד גבול מסוים. הוודאי לא. אני חושב שזה חשוב שנעשה את זה, כי אם לא נעשה את זה, באמת, סימן השאלה שהצבתם אחרי הכותרת של הספר שלכם, הוא כבר לא יהיה סימן שאלה. זה לא יהיה צבא שיש לה. מדינה. אני חושב שאנחנו נהיה במצב אחר. תודה רבה.
תודה לסטיוארט על ההרצאה המצוינת. כיוון שהייתה מצוינת, נרתעתי מלהפעיל את הפתק האדום. הדובר האחרון הוא פרופסור יגיל לוי. הוא הצטרף בשנתיים האחרונות לסגל הבכיר של האוניברסיטה הפתוחה. בשנה האחרונה, פורמלית, אבל א-פורמלית לפני כן כבר. הוא חוקר את משולש היחסים צבא, חברה, פוליטיקה. ספריו האחרונים הם מצבא העם לצבא הפריפריות, ספר באנגלית, Israel's Materialist Militarism, וספר אחר, Israel Since 1980. ספרו מצבא העם לצבא הפריפריות זכה לאחרונה לפרס צ'צ'יק, מטעם המכון למחקרי ביטחון לאומי. הנושא שלו הוא הפיקוח על הצבא והפיקוח על הצבאיות, לא צבא שיש לו מדינה, הפעם בלי סימן שאלה עם נקודה. בבקשה. ערב טוב, תודה רבה. אני גם מצטרף לברכות לגבי אורן ואמירם על הספר שהם ערכו, ש... מסכם מפעל ארוך של סדנה בוון ליר של מספר שנים. שמענו כאן שתי גישות קצה. הגישה האחת היא באמת הגישה של צבא שיש לה מדינה, שמדברת על עוצמת היתר, השפעת היתר של הצבא, העובדה שהפוליטיקה האזרחית, או הטענה שהפוליטיקה האזרחית שבויה בידי הצבא, אל מול גישת הביניים של אייל בן ארי, שמדברת על כך שהפיקוח על הצבא הוא פיקוח מורכב יותר, הוא הולך ונעשה מורכב כתוצאה מה... התמרכבות מלשון מורכב של שדה הלחימה. וגישת הקצה השנייה היא גישה של פרופסור סטיוארט כהן, שלמעשה מדבר על פיקוח יתר אזרחי על הצבא, עד כדי מעבר מפיקוח או מהכפפה של הצבא למרות אזרחית להשגת נבול. בהנחה שאם ניקח רגע את תפיסות הקצה, גם סטיוארט וגם גבי מדברים על תשתית עובדתית זהה, האם ייתכן ששניהם צודקים וטועים בו זמנית? והתשובה היא ששניהם יכולים להיות צודקים בו זמנית. יש לכך, אני יכול להציע כמה הצעות איך אפשר להשכין שלום ביניהם. אחת הדרכים שאני אציע היא לנסות ולהציע הבחנה בין שני ממדים של פיקוח על עניינים צבאיים. בין פיקוח אזרחי על הצבא לבין פיקוח פוליטי על הצבאיות. צבאיות זה מילה עברית למיליטריזם. ומה שעומד מאחורי זה החשיבה והתרבות הצבאיים שמעניקים קדימות לשימוש בכוח. אין בזה כדי לומר שחברה ישראלית מיליטריסטית, גם לא ההפך, אבל ישנם בהחלט מימדים שונים בעניין הזה. הפיקוח על הצבא הוא פיקוח שממוקד בשליטה על הצבא כארגון. המטרה שלו היא הגבלת מרחב הפעולה של הצבא כדי להביא אותו לעשות דברים בכיוון שרצוי לסוכני הפיקוח. מושא הפיקוח הוא הפעולות האדמיניסטרטיביות של הצבא. החל מפעולות צבאיות, דרך תקציב, כוח אדם, וחלה אפילו בהסדרים ארגוניים תרבותיים כמו סדרי רחצה משותפים של חיילות וחיילים בבריכות שחייה ביחידות מעורבות, נושא שנמצא על סדר היום. כך שהפיקוח על הצבא עוסק בהחלטות ארגוניות ומוסדיות. סוכני הפיקוח הם סוכנים מוסדיים, אבל גם חוץ מוסדיים. כלומר, סוכנים חברתיים, זה יכולים להיות תנועות חברתיות, תנועות מחאה, קבוצות אינטרס, הורים, מתנחלים ואחרים שמבקשים להשפיע על כיווני מדיניות שמועדפים עליהם דרך מיקוח ישיר עם הצבא, באמצעות בית המשפט, באמצעות המערכת הפוליטית, באמצעות המדיה. הפיקוח על הצבאיות לעומת זאת איננו ממוקד בארגון, אלא במנגנוני הלגיטימציה לשימוש בכוח, במגמה להגביל את השימוש בכוח. מה שמכניס לתוך העניין הזה כמובן גם ארגונים נוספים, אבל במרכז עומד לא הפיקוח על הארגונים, אלא הפיקוח על מנגנוני השימוש בכוח. התכלית היא לא שהצבא יעשה פחות, אלא שפרופיל האלימות ייחלש. כלומר, איננו עוסקים פה בריסון הצבא, אלא בריסון הצבאיות, וזה הבדל מאוד גדול. מושא הפיקוח הוא התרבות הפוליטית, ולא הארגון הצבאי. פיקוח גבוה על הצבאיות יחתור לכך שהעיצוב של הפרופיל הצבאיות יעשה מתוך שיח פוליטי רחב, שמודע להשלכות של הפעלת הכוח ולחלופות להפעלת כוח. המדרג שבו פועלים הסוכנים הוא שליטת הקהילה הפוליטית על מוסדות המדינה, לאו דווקא שליטת מוסדות המדינה על הצבא. הרעיון הוא
הקהילה הפוליטית תרסן את האופן שבו המוסדות הפוליטיים מפעילים את הצבא. אין די בכך שהצבא כפוף כפיפות מלאה למוסדות הפוליטיים, אבל המוסדות הפוליטיים עצמם חדורים בהלכי רוח צבאיים. הזכיר כאן קודם לכן פרופסור נויברגר את רעיון, או אולי החזון של מדינת הקסרקטין של לסוול. גם אצל לסוול הצבא נהנה או כפוף לפיקוח אזרחי, אבל הפיקוח האזרחי הזה הוא פיקוח מוגבל מאוד. הפיקוח על הצבאיות, אם כך, הוא פיקוח שעוסק בשיח ותרבות, הוא לא מוחשי, לכן קשה מאוד לזהות אותו, ודאי שלא יהיה אהוב על מי שחסיד על גישות מחקריות התנהגותיות. האירועים של עזה ולבנון מצביעים על רמה גבוהה של פיקוח על הצבא, ועל רמה נמוכה של פיקוח על הצבאיות. בשני המקרים האלה הצבא פעל כצבא ממושמע. לא נרשם אף אירוע של חריגה של הצבא מהוראות הדרג המדיני, בשונה מאירועים של העבר. יתר על כן, בלבנון ראינו אפילו צבא שנלהב יותר מן הפוליטיקאים. זה בא לידי, פוליטיקאים שנלהבים יותר מן הצבא. זה בא לידי ביטוי כבר באותו ערב שבו קיבלה הממשלה את ההחלטה לצאת למלחמה, שבו הטון של השרים היה טון הרבה יותר מתלהם מזה של אנשי הצבא. ההחלטה להפציץ מעביר את טילי הפאג'ר, מה שיצר הסלמה בניגוד לעמדתו והזהרותיו של הצבא. הדרג הפוליטי היה נלהב יותר מהצבא לפעולה יבשתית, שמי שקידם אותה מאוד היה שר הביטחון, האזרח, היונה, או ככה טעינו לחשוב, אמיר פרץ. גם מטרות המלחמה, כפי שהוגדרו לידי הדרג המדיני, היו רחבות יותר מאלה שהצבא הגדיר אותם. הצבא דיבר על פגיעה משמעותית בחיזבאללה, הדרג המדיני הרחיב את המטרות ודיבר על ריסוק חיזבאללה, בעצם שינוי סדר חדש, שינוי הסדר בלבנון, פירוק הארגון וכדומה. באז אנחנו רואים תמונה דומה, אנחנו רואים לחץ מלמטה על הצבא לפעול, אנחנו רואים את הצבא מנסה לבלום, אנחנו רואים ביקורת של פוליטיקאים אזרחים על התעדיה שהצבא ושר הביטחון רקחו. כל זה הוביל בסופו דבר למלחמה, בעיתוי שהיה בסופו דבר נוח לצבא, אבל לא הוא יזם את המלחמה. בשני המקרים, גם שאנחנו רואים פיקוח גבוה על הצבא, אנחנו רואים פיקוח נמוך על הצבאיות. כלומר, הייתה כאן הפעלה של כוח ללא תכלית מדינית ברורה, וגם לכן ללא תוצאות מדיניות ברורות. חשיבה מדינית שמגלמת את ריסון החשיבה הצבאית, כלומר מגלמת רמה גבוהה של פיקוח על הצבאיות, הייתה מובילה את ישראל לשמר את מרכזי העוצמה שבאים ללחמה, בין אם זה חיזבאללה בצפון וחמאס בדרום, מתוך הבנה שההחלשה שלהם מביאה בסופו של דבר לפגיעה באינטרס הביטחוני של ישראל, שהוא שימור על איזשהו מאזן עוצמה עם גוף שמסוגל גם לרסן את האלימות בשטחו. השלכות אגב ארוכות הטווח של ההחלשה הזאת, אנחנו עדיין לא לגמרי נהירים לה. יוצא ממה שאני אומר שהחשיבה הצבאית ממוקמת גם מחוץ לצבא, ויש לה יכולת קיום עצמאית ביחס לצבא. אחד המקורות שלה זה מה שניתן לכנות הצבאיות האתנו-לאומית, כלומר ההסתכלות על השימוש בכוח צבאי כמכשיר במאבק בין דתי, בין תרבותי, בעולם לפעמים גם קוראים לזה בין ציוויליזציוני, היה מי שקרא לזה בעבר בישראל בכותרת מיליטריזם דתי, ולאו דווקא שימוש בכוח כמימוש של מדיניות רציונלית. אין לה הצבאיות האתנו-לאומית איזון ראוי משמאל המפה הפוליטית, כתוצאה מתהליכים שהתרחשו דווקא במרכז שמאל והעניקו איזושהי עוצמה לחשיבה הצבאית, ומיד אזכיר אותם בהקשר אחר. הטענה שלי היא שיש יחסים הפוכים בין הפיקוח על הצבא לפיקוח על הצבאיות, שבו חיזוק הפיקוח על הצבא החליש את הפיקוח על הצבאיות. אתן כמה אינדיקציות והסברים ליחס ההפוך הזה, הם לא מלאים מקעת קוצר העירייה, אבל לפחות המרכזיים. גורם אחד שבו אני מתחבר לדברי קודמי לפרופסור סטיוארט כהן, הוא ממש ניתן לכנות התפתחות הפיקוח החוץ מוסדי. כלומר, אותה תופעה שבה שחקנים שאינם מוסדיים, בין אם תנועות מחאה, בין אם אמהות, בין אם הורים, בין אם מתנחלים וקבוצות אחרות, נכנסו לזירת הפיקוח על הצבא. התהליך הזה קורה החל מהופעתה של תנועת המחאה שלאחר מלחמת יום כיפור, לאחר 1973, כאשר בעצם המונופול שהיה קודם לכן לאליטות על הפיקוח על הצבא התחיל להיות מופקע בהרחבה. אבל כאן קורה תהליך מעניין. ביסודו של דבר הפיקוח החוץ מוסדי, כאשר הוא החל עם שני ארגונים המסמני הדרך, גם גוש אמונים מימין וגם שלום עכשיו משמאל, מה שמאפיין אותם היה עיסוק במקרו, במדיניות צבאית במקרו. בעיקר ראוי לציין בהקשר הזה את שלום עכשיו, ראוי ואנחנו עוסקים בפיקוח ובריסון הצבאיות, כי ארגון שהציע לפחות בשנות ה-70 וה-80 איזושהי חלופה
מסודרת, אומנם מתונה, אבל מסודרת, לשימוש בכוח ולבחורה של החשיבה הצבאית לפחות הסטנדרטית. התהליך שאנחנו רואים בשנות ה-80, שנות ה-90, עוד יותר כמובן שנות ה-2000, הוא מעבר ממקרו למיקרו. כלומר, לכניסה יותר ויותר של ארגונים שעליהם דיברו גם גבי שפר וגם סטיוארט כהן, בין אם ארגוני המילואים שעוסקים בתחומים שלהם, בין אם הורים שעוסקים בתחומים שלהם, בין אם ארגוני זכויות אזרח, ארגונים שמתעסקים יותר ויותר בתחומי המיקרו של המדיניות הארגונית, התפעולית, המבצעית של הצבא, כאשר תמונת המקרו למעשה לגמרי מוזנחת. יתר על כן, אחד מן הביקורות שמותחות על ארגוני זכויות האזרח משמאל, הביקורת מותחת אף היא משמאל, שבעצם פעולתם, בעצם המיקוד שלהם בענייני המיקרו של עיסוקיו של הצבא, הארגונים האלה בעצם נותנים לגיטימציה לחשיבה הצבאית. די אם נזכיר, וזו דוגמה יחסית יפה, של ויכוח שמתחולל בתוך ארגון נשות מחסום ווטש, אותם נשים שעושות מלאכה, אפשר לומר חשובה מאוד, של פיקוח על מחסומי צהל, הוויכוח הפנימי בין פלגים שונים בתוך הארגון, הוא על כך שהפלג הרדיקלי טוען כלפי הפלג הפרגמטי, שמה שעושה מחסום ווטש בעצם זה לשפר את המחסומים, במקום לנהל מאבק הרבה יותר רחב על הסרת המחסומים, כלומר מאבק שמקעקע את התפיסה שעומדת מאחורי המחסומים. במילים אחרות, הגישה הצבאית והחשיבה הצבאית מקובעת, אבל הפיקוח הוא פיקוח על עיסוק אופרטיבי של הצבא. לתקשורת יש בהחלט תרומה בעניין הזה. התרחבות הנגישות למידע כחלק מהתחזקות התקשורת הפרטית הביאה לפרדוקס. הפיקוח על הצבא התעצם, אבל הפיקוח על הצבאיות נחלש. אם אנחנו מסתכלים אחרי תחומי העיסוק של התקשורת בצבא מאז שנות ה-90, אנחנו רואים נושאים כמו תאונות אימונים, תאונות מבצעיות, ניהול המשאבים הצבאיים, גם האנושיים, גם הכספיים, הכספיים מיד נגיע, מתחים וסכסוכים בתוך הצבא בינו לבין קבוצות שונות, בינו לבין פוליטיקאים וכדומה. יורם פרי, עמיתנו, קינה את זה פיקוח אינסטרומנטלי על הצבא, כלומר, הפיקוח על מידת היעילות של הצבא, בשירות המטרות המדיניות, אבל כאשר העיסוק במטרות המדיניות שבשמם פועל הצבא, העיסוק הזה הוא הרבה יותר מצומצם. היצף המידע, שהוא לכאורה מביטויה פיקוח על הצבא, ולא לחינם דיבר אייל בן ארי על ההתרחבות של דובר צה"ל, מחליש את הפיקוח על הצבאיות, בעיקר כשהוא מתחבר להטייה של התקשורת לעסוק באפיזודות, באירועים נקודתיים, הטייה שהתקשורת הכתובה מאמצת בעקבות התחזקות התקשורת האלקטרונית. היצף המידע, התוצאה של ריבוי הערוצים והתחרות ביניהם, למעשה מפרק בעיות מופשטות למכלול של אירועים, תהליכים טכניים, סיפורים אישיים וכדומה. אבל צריך לזכור שמידע איננו תחליף לפיקוח על הצבא. המידע הוא מרכיב בפיקוח. פיקוח על הצבא, בעיקר פיקוח על צבאיות, איננו עוסק באפיזודות אלא בתהליכים, בניסיון לקשר אפיזודות, זה יכול להיות פעולה צבאית, מינוי, רכש וכדומה, להשלכות ארוכות טווח ובעלות משמעות מבנית. בזה התקשורת כמעט ואיננה עוסקת. כדי לתת שתי המחשות שבאיזושהי צורה נגענו בהם גם כאן, אחת היא דוקטרינת הלחימה החדשה שפותחה במחצית שנות ה-90, אותה דוקטרינה של אש מנגד, שבאה ואומרת שכתחליף להשתלטות על שטח ולכיבוש, צה"ל צריך לעסוק במה שנקרא שלטנות, כלומר, לראות ברחוק באמצעות שימוש בטכנולוגיות מתקדמות, חלק מזה בהשפעת ה-Revolutionary Military Affairs האמריקאי, אבל לא לערב את כוחות היבשה, על ידי יצירת וליצור אפקטים של הרס, לעתים גם הרג, שיביאו את האויב להסכים להפסקת אש בתנאים שנוחים לצה"ל. הדוקטרינה הזאת היא דוקטרינה שיעילה רק במצבים שבהם יש לגיטימציה בינלאומית להפעיל אותה. וכאשר הלגיטימציה בינלאומית חלשה, הדוקטרינה הזאת היא דוקטרינה שאיננה יעילה. ראינו את זה היטב במלחמת לבנון השנייה, כאשר הצבא בהנחיית הפוליטיקאים, בלחץ של ממשלת ארצות הברית, ידיו נכבלו מפגיעה בתשתיות אזרחיות בלבנון, כפי שהוא בהתחלה רצה. כלומר, בעצם באיזשהו מקום הדוקטרינה הזאת הורטלה מן האפקטיביות שלה. זה חרץ את גורל מלחמת לבנון השנייה לסוג מסוים של כישלון, אפשר כמובן להתווכח על כך אם זה היה כישלון או לא כישלון, משום שבהיעדר אפקטיביות של הדוקטרינה הזאת, צה"ל נאלץ להישען על כוחות היבשה שהיו פחות מוכנים, הוא היסס להפעיל אותם, התוצאה ידועה מראש. אבל יש כאן תסריט ידוע מראש, כי התורה פותחה, והיה לה ביטויים, אפילו ביטויים ספרותיים, ברורים, עוד קודם לכן, אבל היא לא זכתה לדיון ציבורי של ממש. דוגמה אחרת זה הקוד האתי ללחימה בטרור שפיתחו אסא כשר ועמוס ידלין. התורה הזאת פותחה כבר ב-2003, הקוד הזה פותח ב-2003.
יד דין וקשר פרסמו את הדברים שלהם בשני כתבי עת, גם בעברית, גם באנגלית. התקשורת ידעה על כך, כמעט ולא התחולל על כך דיון של ממש. מתי היה דיון? כאשר הקוד הזה הופעל הלכה למעשה במבצע עופרת יצוקה. עיתון הארץ חשף את ההשפעה של הקוד הזה על התנהגות הצבא, כלומר על כך שהייתה עדפה ברורה לשמירה על שלומם של חיילי צה"ל במחיר של חוסר אחריות במונחי הקוד הזה כלפי אוכלוסיית עזה שבתוכה לחם הצבא, וכאשר הקוד הזה נחשף החל איזשהו מיני ויכוח ציבורי שבו אסא כשר ועמוס ידלין נאלצו להגן על עמדתם בעיתון הארץ, בידיעות אחרונות, היה מעין ויכוח ציבורי. אם הזכרנו את שתי המערכות האלה, צריך לזכור שבשתיהן התקשורת מילאה תפקיד מאוד, מאוד מאוד חשוב, בתמיכה בסוף הדבר במטרות הלחימה. אנחנו איננו רואים סדר יום תקשורתי ששואל שאלות לגבי עצם צדקת המלחמה גם בלבנון וגם בעזה, ההיגיון שלה, המטרות שהיא נועדה להשיג, אלא מה שאנחנו רואים בעצם תקשורת שמתייצבת מאחורי הדגל, היא עוסקת בביקורת אופרטיבית. היא נכנסת לסוגיות כמו תאונות, כשלים, נפגעים וכדומה, אבל כל זה איננו משנה את התמיכה שלה בתמונת המקרו של המלחמה. ביטוי אחר לדואליות הזאת אנחנו רואים במה שניתן לכנות פיקוח השוק, כלומר הפיקוח של נשאי אתוס כלכלת השוק על ההיבטים המשקיים של פעולת הצבא, פיקוח שמתחזק ממחצית שנות ה-90. אנחנו רואים דיון הולך וגובר במשאבים של הצבא, בין אם המשאבים האנושיים שלו, בין אם המשאבים הכספיים שלו. במידה רבה, אחד מהסממנים הציורים של זה, זה העובדה שהצבא מככב במדורים הכלכליים, וזו תופעה חדשה של 10-15 השנים האחרונות. אבל מה שמאפיין את הפיקוח הזה הוא הרצון שהצבא יעשה אותו דבר, אבל בפחות משאבים. אין בעצם ניסיון לשאול שאלות האם הצבא משרת מטרות מדיניות או אסטרטגיה מדינית שעליה צריך לערב ובה צריך לחשוב, אלא האסטרטגיה המדינית הזאת היא בעצם קופסה שחורה ונסתרת בשיח הציבורי הזה, בעיקר השיח הציבורי הכלכלי המתחזק הזה, אלא הדיון הוא, בהינתן איזשהם הנחות יסוד בלתי ברורות, בלתי ידועות, ודאי בלתי מפורשות ובלתי נדונות, איך הצבא יכול לעשות את הדברים פחות? לצמצם נספחויות, לא לתת נקודות ספורט לאנשי הקבע, כמובן לשנות את תנאי הפנסיה, ולעשות פעולות אחרות שהן פעולות משקיעות. שוב, החשיבה הצבאית במקרו כמעט ואיננה זוכה לנגיעה. תחום שלישי ואחרון שאני אציג אותו הוא מדיניות מניעת נפגעים, שקודמיי דיברו בה בהקשרים שונים. צה"ל אימץ, כפי שכבר נאמר כאן לאחר, בעיקר מלחמת לבנון הראשונה, גישה של מניעת סיכון. כלומר, גישה שאומרת שיש לצמצם, להכניס את השיקול של מניעת סיכונם של חיילי צה"ל, בין אם זה מגיע לקיצוניות של אפס נפגעים או למהדורות יותר מתונות, להכניס את השיקול הזה לתוך המדיניות האופרטיבית שלה. הביטוי כמובן הבולט ביותר למדיניות הזאת, לגישה הזאת, היה במלחמת לבנון השנייה, כאשר לפחות על פי הביקורת, שגם ועדת וינוגרד מתחה לצבא, הצבא נמנע מלבצע משימות מתוך רצון לשמור על שלומם של חייליו, גם כאשר אזרחי העורף הותקפו. אבל צריך לזכור שהצבא מפצה בהדרגה על המגבלה הזאת, שסטיוארט כהן בוודאי רואה בה מנקודת המבט שלו צורה שמגבילה וקושרת את ידיו של הצבא, אבל הצבא עם זאת, ואינני חולק על כך, מפצה עליה על ידי כך שהוא מפתח בהדרגה דוקטרינה, או שאפילו מושפעת מאותה מהפכה בענייני צבא, שמדברת על הגברת כוח השמדה וההרס כלפי הצד השני כדי להקטין את החשיפה של חיילי צה"ל לסיכון. זה כמובן בא לידי ביטוי, כפי שאתה ציינת, במבצע דין וחשבון וענבי זעם בעבר, אבל השתכלל מאוד במערכות האחרונות. יש לזה ביטוי מאוד ברור כאשר אנחנו מסתכלים על היחס והנפגעים בין חיילי צה"ל לבין אזרחים, כאשר הפרופורציה עולה, כלומר יש יותר ויותר אזרחים עזתים או לבנונים שנהרגים על כל חייל צה"ל. כך שבמילים אחרות, מתוך מגבלה שחלה על הצבא, הצבא מאמץ גישה שהיא גישה הרבה יותר התקפית, הרבה יותר תוקפנית, והיא זוכה ללגיטימציה פנימית, משום שניתן להגן אותה בטיעונים אנושיים של שמירה על חיילי צה"ל. היא אפילו מצטיירת כאיזשהו ביטוי של סנטימנט אנטי-מיליטריסטי, כזה שמגביל את התפיסה הצבאית המסורתית של הקרבה. אם נסכם, הפיקוח על הצבא אמנם מצר את מרחב הפעולה של הארגון, אבל גם יוצר תנאים בהמשך להחלשת הפיקוח על הצבאיות, דווקא מתוך הסתגלות של הצבא
למגבלות שחלות עליו, ויצירה של מובלעות שהפיקוח על הצבא יוצר מעצם טבעו. החשיבה הצבאית מגבילה את הפוליטיקאים לרסן את הצבא, מגבילה את הפוליטיקאים לפתח דרכי חשיבה אלטרנטיביות שאינן צבאיות. היא מעניקה לצבא לא פעם משאבים של עוצמה ביחס לפוליטיקאים שמבקשים לרסן אותו. וכמה שזה יראה מוזר, במצבים רבים אחרים, החשיבה הצבאית מקשה על הצבא לרסן את הפוליטיקאים, כאשר הצבא מנסה לעשות את זה, כפי שראינו גם בלבנון וגם בעזה, ולא ההפך. העצמת הצבא, גבי שפר, מאפשרת להעצים את הרשתות שמשפיעות על המדיניות, לאו דווקא ההפך. זה מראה שהמיליטריזם התרבותי יכול לרדת, ויש אכן ניצנים גוברים והולכים של דמיליטריזציה בחברה האזרחית הישראלית, ולעדיין המיליטריזם הפוליטי יכול להישמר ואפילו להתחזק. ולכן, מכיוון שכולנו אוהבים לאתגר את הכותרת של הספר, גבי, אז אני לא עסוק לא בסימני שאלה ולא בסימני קריאה, אבל אציע שבמקום צבא שיש לו מדינה, אולי נדבר על צבאיות שיש לו מדינה. תודה רבה.